Here we go. מה טוב, קורה נריה? מה קורה אליאור? אני בסדר, איך אתה? איך היה בחופש? וואלה, אחלה, איך לך? מעולה, מעולה. טוב, אז ברוכים הבאים לפודקאסט של נראה ניסים ונפלאות. בוא תכבד, יש לנו פה כיבוד. תודה רבה. יש תקציב. יש תקציב. אם תשמעו את ה... או, קולה. איזה פינוקים. אז אוקיי, אז בוא קודם כל תספר לי איך היה לך בחופש. וואלה, היה לי פצצה, שמע, ככה סוף סוף קצת חופש מהחניקה הזאת, אבל כן, בסדר, היה אחלה, איך לך? מה עשית כבר? תראה, הייתי ככה, הלכתי לסרט של מיינקראפט. היה סרט סבבה, אתם יודעים. מה אתה אומר על האיכות שלו? וואלה, איכות פגז. אבל אתם יודעים, עדיין סרט קצת יותר לילדים, אבל בסדר, כאילו, נוסטלגיות וכזה. שמע, אני כאילו ראיתי את זה במחשב, כאילו יש לי את זה במחשב, את הסרט, אז איתי שטרן, חברים, איתי יגיע להתארח בפודקאסט שלנו בהפעת ענק. לא, זה לפודקאסט, ברוך אתה אדוני מחולם, שכל נהיה בדברו. אמן. שלום לכם. בואו, תצטרף אלינו. שלום, אתה רוצה להצטרף? אנחנו מדברים על הסרט החדש של מיינקראפט. נתחיל. בוא נדבר על TVD, יותר מעניין. הוא לא ראה. אתה רוצה? אני באמצע עונה 4. בוא, רגע, חכה. אז נמזוג לך קולה? לא, אתה לא אוהב מוגז. יש לנו חבר חיילת? שהתחיל לפני שבוע, בתחילת פסח. מי? בצלאל, אתה לא מכיר? הוא עכשיו אני מכיר אותו. הוא באמצע עונה 6. הוא מכור בקטע הזוי הילד הזה. וואי. הוא כיתה ח', הילד הזה כיתה ח' הוא אחד המכורים. היום התחלתי סדרה עם סטפן ודווין, אתה לא מכיר אותה עם ההורים שלנו. טוב, אז תכבד. יאללה, בוא. אתה ראית את הסרט של מיינקראפט? כן. כן? בקולנוע. בקולנוע? כן. שמע, כאילו, אני ראיתי אותו דרך המחשב, וכאילו, התבאסתי ממנו, כאילו, האיכות הייתה פח, כאילו, אני אגיד לך מה, אולי בגלל שראיתי את זה דרך המחשב, אז זה היה נראה פח. ה-CGI היה מעפן, מי שלא יודע, CGI זה בעצם, שמלבישים... בגוגל. לא, שמלבישים בן אדם בבגד ירוק, ואז פשוט מדביקים עליו תמונה, מדביקים עליו צבעים כדי שהוא ייראה מפלצת כלשהי, כדי שזה ייראה כמה שיותר אמיתי, נכון? לקצר ברו זה פשוט מסך ירוק. כן, מסך ירוק על בן אדם. רגע, אסור להגיד. לא משנה. אנג'ל לא יש. סבבה, אבל נוסטלגי, חייב לומר. היה נוסטלגי ביותר. עכשיו אני חייב להגיד, אני קצת התעצבנתי, הוא הביא שם איזה רובה של דבר שאפילו לא הבנתי מה זה. כן, אבל... פינצטות. לא, יורה נגץ, כי אתה ראית שהוא שם נגץ בקרפטינג טייבל. הדעה שלי על הסרט היא 5 מתוך 10, את ראיתי את הקטע עם טכנובלייד, העליתי וואי, אתה יודע? וואי, איזה באסה. וואי, היה לי לשירותים דחוף, אוקיי, לשירותים דחוף באמצע הסרט, ואמרתי, אני יוצא, דקה חוזר, יצאתי על הקטע של טכנובלייד. תקשיב, יש לי חוק, אני לא יוצא בזמן סרטים לשירותים, אפילו אם זה דחוף. אני הייתי בחנוכה הייתי בסרט של הרובוטריקים, ההתחלה עם אחותי, היה לי שירותים של הסמכות כאילו בקטע בסוף. אז כאילו זה מגדיל עוד יותר את החוק. כאילו זה בסוף, כל הקטעים החשובים קורים בסוף. אני התאפקתי עד הסוף, הצלחתי, שרדתי את הסרט הזה, אוקיי? בביקורות. אבל אני ראיתי את הקטע של טכנובלייד. רגע, באיזה שפה ראיתם את זה? באנגלית או בעברית? אנגלית. עברית מה, אני דניס טל? אנגלית. כן, מה אנחנו דניס טל? אז כאילו, רגע, אני אבל רוצה דקה, וילג'ר. הווילג'ר הזה שיצא דרך פורטל, כן, הבנתי. הוא מדובב אותו. הדמות הכי טובה בסרט. אחי, אבל הקטע של טכנובלייד, מה הוא סוג של איזה מלך? לא, הוא אגדה. אחי, טוב, רגע, אז בואו דקה, מי שאולי מהמאזינים שלנו שלא יודעים מי זה טכנובלייד,
טכנובלייד. טכנובלייד, טכנובלייד. אותו דבר. אני אסביר. פאדל. יוטיובר. שם טכנובלייד. גיימר. גיימר. השם האמיתי שלו זה אלכס, מי שלא יודע. היה יוטיובר מצליח במשך מספר שנים. והוא היה אגדה של מיינקראפט. מיליוני סאבים. כמו? עד שהוא מת. רגע, כמו הרונלדו והמסי של כדורגל? לא, אז לא. במיינקראפט זה דרים וטכנובלייד? דרים. מסי. לא. טכנובלייד רונלדו. דרים, רונלדו, לא. טכנובלייד מסי. דרים מסי, טכנובלייד עכשיו, רונלדו. ואז הוא מת מסרטן. הוא מת מסרטן בעין. ב-2024? הוא מת מסרטן בעין. וכן. אז... כל השכבה שומעת אותך. אוקיי, כן. אם אתם רוצים לרדת על מישהו שעכשיו הפריע לנו באמצע הפודקאסט, פאדל, זה היה... קוראים לו עידו ארצבי. עידו, מה הבעיות שלך? לא באמת. לא. לכאורה, איך אומרים לכאורה? שלא תבעו אותנו. כן, כן, כן. אוקיי. קוראים לזה שם בדוי. כן. אז... הוא מתחיל באות N, נגמר באות L. אז רגע, אליאור היה באמצע להסביר לנו מה הוא עשה בחופש. הוא אמר על הסרט של מיינקראפט. רגע, אני רוצה להגיד משהו. כן. אני ראיתי שמאחורי הקלעים, היוצרים לא היו מודעים לטכנובלייד. נכון, עד שבא ואז הקטין הזה השחקן הקטין. שאוהב בנים. נו, איפה הם לא? אוהב בנים? לא יודע, סתם באמת. בקיצור, הוא אמר להם, שומעים מה עם טכנובלייד, כאילו, בוא נזכיר לו אזכור בסרט, וככה באמת הוא הראה להם אותו, הוא הראה להם את ערוץ יוטיוב, וככה הגיע טכנובלייד למיינקראפט. עכשיו, לסרט. אוקיי, אבל עוד משהו רגע, שקרה לי. עוד משהו שהיה מאוד טוב בסרט של מיינקראפט, שאני מאוד אהבתי, במאחורי הקלעים הם ממש עשו הכל ריבוע, הם ממש לקחו, הם ממש גידלו עצים, גידמו אותם בגודל ריבוע. ממש הסרט הזה, אני זוכר לפני מלא זמן שהיה על זה דיבור שעומד לצאת סרט של מיינקראפט. וכאילו, רק עכשיו הוא יצא, כאילו ממש בפסח הוא יצא, אוקיי? וכאילו, וואו, ועוד עובדה מעניינת, כאילו על אותו נושא על הגידול הזה, האבטיחים מרובעים, אוקיי? מגדלים אותם בסין, אוקיי? ממש מגדלים כל אבטיח שהוא רק מתחיל קצת לצאת, שמים אותו בתוך פלסטיק, ריבוע, קובייה כזה, כדי שהוא יקבל צורה, שהוא יגדל, הוא יקבל צורה של קובייה, שזה מאוד יקר כל אחד. רגע, שנייה. חוויה שקרתה לי מהסרט, אני ראיתי את הדמות של הבת, של האחות הגדולה. לא מטפל, זה מה שאני בא לספר. אני שברתי שעות, אני לא התרכזתי בסרט, כל מה שניסיתי להבין מאיפה היא מוכרת לי, מאיפה. איפה? יפה. הכרתי את הפנים שלה, אבל השיער שלה, אמרתי, לא משנה מאיפה אני מכיר אותה, זה לא השיער שלה. נכון. מפה לשם, שבר אותו. גיליתי שבוונסדיי, בקיצור, טרן הרסת לאליאור. אוקיי. חסכתי לצופים 2 דקות מהחיים שלהם. מאזינים, זה לא עכשיו... אוקיי, מאזינים יקרים. אוקיי, אז... מה עוד עשיתי בחופש? מה עוד עשית באמת? אני, יום ספונטני אחד. ככה הייתי עם אבא שלי, הלכנו לטקטורונים. כן, טקטורונים. עכשיו יש לו איזה טקטורון, ככה באיזה 20-30 אלף. וואלה, כן, כסף קטן בשביל אליאור. כן, בשביל אליאור התחון. אתה יודע מאיפה הוא משיג את כל... ערפאת בן 200 שנה. לא, רגע, תקשיב, אתה יודע מאיפה הוא משיג את כל הכסף הזה? מכירת 100. לא, כל זה. אתה מאוד מצחיק נראה, אתה יודע? מה? אתה מאוד מצחיק. סתם. אוקיי. אתה אומר מילים שאסור להגיד בפודקאסט. כן, אנחנו פמילי פרנדלי. בלי צנזורים. אני עוד אערוך את זה, אל תדאגו. כיף. מה שאני בא להגיד, שהיה ממש כיף, ובשלב מסוים, והוא נתן לי לנסוע, ובשלב מסוים היינו צריכים לעבור דרך כביש, אז כן, אליאור עובדיה נסע על כביש עם טקטורון צבי. כן. עידו, אוהבים אותך. חלקנו. שטרן לא. רגע. אפילו לא מכחיש. רגע, שטרן, מה אתה עשית בחופש?
אני נסעתי לאילת. רגע, אני חייב להגיד שנייה. משם... שטרן פה לידי, והדבר היחיד שהוא עושה זה לגלול בכל אפליקציה, להיכנס ולצאת. הוא נכנס לאפליקציות, יופי, ואלי אין פה איפה להתעסק איתו. תאכל. לא. תאכל אם אתה רוצה. לא. רגע, אז אתה היית באילת. יום אחד, משעמם לי בחיים. כן. רגע, עשית שם שופינג? הבאת לי באילת? מתנות? אז אני טחון. נסעתי יום אחד לאילת, איך זה טחון. יופי. לא ישנתי שם אפילו. לא משנה, אתה מסכן, לא טחון. נכון. כן, דרך מאוד יפה. עכשיו דרך... אבל למה? כביש 10. זאת השאלה. אמן. אז תקרא את הוואטסאפ ולצאת. רגע, אז מה עוד, מה כאילו, מה עוד עשית חוץ מללכת לאילת? הלכתי לראות מיינקראפט. אוקיי, את הסרט. אני סיימתי כדורגל עד 2 בלילה, חמודים. אני עשיתי דברים אחרים עד 2 בלילה. בטלפון. שטרן, אנחנו פמלי פרנדלי. עוד בטלפון. וואי. אני ראיתי. אתה ראית גם? וואי, חברים. אנחנו פמלי פרנדלי. מה זה, קיצור של זה? זה דוגמנית בטח. לא, חברים, אנחנו פמלי פרנדלי. לא, עד שלא עלו לך רעיונות. סתם שאלה, מה אתה חושב על הסדרה עד עכשיו? עד כה. הסדרה הכי טובה שראית. רגע, תעצרו הכל. סתם. אני לא יודע על מה זה הסדרה הזאת. סדרה המאה. סדרה על אנשים נחתו מהחלל, כל זה. בקיצור, מה שאני בא להגיד לכם. אני שונאת אלינה. אוקיי, רגע, אז... אני לא אוהבת אלינה. רגע, עכשיו, תקשיבו. אני בקטע לא מעניין אתה, לא כל השכבה צריכה לדעת. עצור, קדם. אוקיי, עכשיו, תקשיב. לערוץ שלך? כן. כל השכבה. אני אעביר את זה, סבבה לכל השכבה. לא, אתה לא. אז רגע, אתה קודם כל שולח את זה אליי, כי אני צריך לערוך את זה. אתה עורך את כל מה שאמרתי פה. הרבה. הכל לכאורה. אוקיי, רגע, חכה. 53. וכאילו, אני בחופש הייתי הבן אדם הכי משועמם ביקום. אוקיי? בואו אני אספר לכם מה היה לי. רגע, לפני כל זה, אני צריך להגיד דבר ראשון, מחזור. מאזינים היקרים, כי אני צריך לנטוש אתכם לעומת לא, אתה לא משאיר אותי. אני הולך לראות משחק חשוב של הליגה. עכשיו? של מה? של פה למעלה? חברים, אנחנו נקצר לכם את המשחק. בוא נעשה סיכום משחק. בוא נעשה כאילו משחק. רגע. בוא נתאר להם את המשחק, מה קורה? אוקיי. נוטשים אתכם פה. אוקיי, אז... ביי ביי. אוקיי, אנחנו נעלה למעלה, לפחות אנחנו ניתן להפסקונת... קצרה. קצרה, אבל כאילו בשבילכם זה יהיה... פחות מ-5 2 ושעה. פחות משתי שניות, ולנו זה דקה, כי אנחנו הולכים לדעת מה קורה למעלה במשחק של הפועל גזר נגד מי? אתה יודע? מודיעין, משהו מודיעין. אוקיי, אז אנחנו נלך לראות ואנחנו נגיד לכם. אז אנחנו חזרנו אליכם, אוקיי, אז בעצם מה קרה פה? הפועל גזר מפחידים, זה מה שקרה. כרגיל, מודיעין מכבים רעות. הניצחון היחיד שלהם הוא ניצחון טכני, שתבין את הרמה. וכן, מספר 18, יש לו שיער שלא מבייש בת בישראל. כן, וואי, איזה שיער יש לו, שמה הוא. גם כללי, הוא נראה עצום, מה זה? כאילו... לא, אבל רגע, חכה. אבל... אתה לא צריך... אוקיי, אבל חכה. חוץ, השיער הארוך שלו, אני לא חושב שזה מבייש בת בישראל, כי יש לו שיער ארוך מדי בשביל בת בישראל. רוב הבנות בישראל עושות כמו בנים. זה יותר בחול כזה, קרב. לא, זה גם בישראל. מה שאני אוהב בישראל, שכל האמת בפנים. אם עכשיו מישהי תסתובב עם קרה, וכזה, ועכשיו אף אחד בחול, נגיד מישהי תקרה, יכבדו אותה, איזה יפה לך, חמודה. כולם יצאו עלייך, תגידי לה, פגרת, מה זה השיער הזה? תחזירי מהר לרגיל. וזה מה שטוב בישראל, קרה, זה כאילו שיער הדליקן כזה. ראית אחר שבנס? לא, אני לא... זה כמו של... שמע, עכשיו שאתה מזכיר את זה, חינוכית הידרדרו בקטע מוגזם. שמע, כשהייתי בן 5-7, חינוכית היה את שוסטר ושוסטר, היה את החיים, היה... חיים, וואו. לא היה עכשיו אחיין של בנץ וילדי בית העץ עם גייז. אני חייב להגיד, כן, עם גייז זה קצת קטע מעצבן. אבל אני חייב להגיד, כאן חינוכית, כל הסדרות שלהם לא שוות צפייה אם אתה מעל גיל 12, אוקיי? חוץ
לבד בבית אולי, האחן שלי בן, שומעו, זה סדרה ברמה עולמית. כל כאילו הגאונות, הדברים, הם מביאים רנדומליים, משחקים אותם מפגרים בקטע מצחיק. זה סדרה באמת מצחיקה וטובה. אוקיי. אז בואו נאחל בהצלחה להפועל למודיעין מכבים רעות. בואו נתן להם כפיים. למה? להפועל גזר. הפועל גזר. אני בחיים לא אגיד על ואז את השם הזה שאמרת עכשיו, אני אגיד על הגזר. גזר. על הגזר. בלי המילה הראשונה. כפיים, בואו ניתן בכפיים. יופי. אין לך כזה. מה אמרת שאתה רוצה לעשות עם זה? יש לי עכשיו פה, סאונדים. אני לא סאונדים, פינות מצחיקות. אז אני יודע שהשחקן האהוב עליך הוא תום הולנד. במרוויל הייתי בטח בכדורגל. לא. תום הולנד לא, הוא עליו הוא בין האהובים עליי, כן. אוקיי. אני אוהב את איאן סמורהלדר, לא יודע איך מבטאים את השם הזה, אבל איאן. שמי הוא שיחק? הוא שיחק ב100. והוא שיחק בעבודים. אבל אני מדבר על מרוויל. במרוויל כן. מרוויל זה תום הולנד, לא? כן, וגם... אוקיי, אז אני... אוי, מה? רוברט דאוני ג'וניור. אוקיי, אז אני הכנתי פינה, אוקיי? רגע, אם התחלנו על שחקנים במרוויל, יש את נטלי פורטמן, שהיא חברה של תור, היא גם יהודיה, אבל היא ישראלית, אבל ישראלית ישראל. כן, היא מחשימה בזכרה. בכבוד, תמשיך. אוקיי, אז אני הכנתי משחק, שאתה בעצם עכשיו, אני מקריא לך פה קטע של פשלה, של תום הולנד. הלא אחד שהוא, כן, היה לו מלא. אוקיי, היה לו מלא פשלות, נכון? כרגיל. אוקיי, אז אני כתבתי, אז אני חיפשתי בגוגל, עברתי סרטון, וראיתי פשלות שלו, סבבה? כן. אוקיי? עכשיו, אני מקריא פשלה, אתה צריך לזהות אם היא באמת קרתה, או לא. או שאני סתם ישבתי וכתבתי. סטארט. אוקיי? יפה. סבבה, נתחיל. נפילה מגובה רב בזמן צילומי סצנת ספיידרמן. תום הולנד כן, שהוא היה עם MJ על הגש. חכה. מבצע חלק ניכר מפעלולים שלו בעצמו. תארו לעצמכם מצב בו היה מידע קטנה על איכות התמיכה בגובה רב, הייתה להוביל לנפילה מסוכנת. למרבה המזל, צוות הפעלולים והבטיחות של מרוויל הוא מהטובים בעולם. כך שתרחיש כזה כנראה נמנע, שתרחיש כזה נמנע, לא קרה בסוף. כן, אבל היה מידע מאוד משמעותית. הוא נפל מהגובה, אבל החבל תפס אותו. עכשיו אני אסביר לכם, יש קטע מוכר שרואים את MJ ופיטר שהם עמדו על הזה, אני זוכר שהיה שם איזה משהו. שהם קפצו לבניין, נכון? על הגג של הבניין. משהו כזה, אז כן, אז אני זוכר איזה קטע, משהו במחר גנים שקרה. עכשיו אני לא בטוח עם זה, אבל אני מאמר שזה קרה. אוקיי. עכשיו, טוב מאוד, קלאסי. אני אמרתי, הקטע הזה שאתה מדבר עליו, הוא היה קטע שהוא כמעט נפל. הוא לא באמת נפל. בקטע שאני מדבר, הוא נפל. אז צריך לבשר לך, 1-0 לי. הכתיבה יפה, אהבתי אותה. אוקיי. עכשיו, אני מביא לך קטע שלו. שכחת טקסט. בכמה קטעים תום הולנד נראה שוכח את השורות שלו. לפעמים הוא אפילו בצורה משעשעת. כאילו, היה איזה קטע שהוא בעצם שכח את הטקסט לגמרי, אבל עדיין מרוויל הכניסו את זה. חד משמעית, נקרא למלא דמויות. אוקיי, אז כן או לא? זה קרה? חוץ מזה, זה קרה גם לא לספיידרמן תום הולנד, זה קרה גם לאנדרו גרפילד. לאנדרו גרפילד, אבל כאילו... טוב, אתה רוצה שנפתח את זה כאן ועכשיו? מי יותר טוב, תום הולנד או אנדרו גרפילד? זה עדיין מקל. זה תום הולנד. מה? אנדרו גרפילד הוא הכי גרוע, אוקיי? מה? מה? ברור. לדעתי טובי מגווייר פסיכית, תום הולנד פסיכית. אנדרו גרפילד הוא סבבה. שמע, הליהוק של ארי מגווייר. לא, ארי מגווייר זה השחקן. טובי מגווייר.
אז הוא ממש טוב, כי הוא נראה חנון, הוא ממש נראה חנון, נכון? אבל גם יש לו שרירים. רגע, אבל חכה, הקטע של ספיידרמן, הסיפור שלו שהוא חנון על, עוקץ אותו עכביש, והוא נהיה חזק. ואז הוא לא נהיה חנון, הוא לא נהיה עד כדי כך חנון. הוא חכם, אבל כן, הוא חזק. נכון? תלוי אם אתה מגדיר חנון, כן. כן. אז זה כאילו... לא, נגיד, תום הולנד הוא לא חנון. כן, תום הולנד הוא לא נראה חנון, הוא נראה כאילו עכשיו מלך הכיתה. כן. לא, וכאילו... לא נראה, לפי איך שהוא משחק הוא לא מלך הכיתה, הוא גם כאילו, סתם, הוא ונד זה המוזרים האלה, מוזרים כאלה, אבל... אבל כאילו, אבל לעומת... הוא נראה אחלה, כן. אבל MJ של תום הולנד, אוקיי? זנדיה? כן, זנדיה, היא בעצם, היא זאת שאין לה חברים מההתחלה. לא. אפילו בסוף, רגע, חכה שנייה, אפילו בסוף הסרט הראשון, הומקאמינג, ספיידרמן הומקאמינג, אז יש בקטע בסוף שבוחרים את הראשת קבוצה החדשה של החנונים האלה, אז זה אומר, הנציגה החדשה שלנו זאת MJ. לא MJ. הייתה מופעלת, מופתעת כזאת, מה, אני... נו, איך קוראים? בואי, ברח לשם שלה, השם המלא של MJ. הבנתי, נכון, טעות שלי, אני התבלבלתי. ביום קאמינג הוא לא מאוהב ב-MJ, הוא היה מדבר מאוהב אחרת. אז האחרת הזאת, חשבתי שזה MJ, אז נכון, היא כן, היא מלכת הכיתה כזאת. נכון. אבל MJ לא. MJ לא, היא ממש הייתה חננה בלי חברים. נכון, אבל בפרומום, ברחוק בבית, היא דווקא כאילו, כן, יש לה איזה מישהו, כמה שרוצים אותה. לא, כן, נכון, כי מאז כאילו, ההגדרה, כאילו, הקטע הזה שבעצם, תסיים בקרוב. לא, לא. כאילו, יש עוד מהסדר. שהגיעו חבר'ה. ואני מרב. אוקיי, אז הקטע הזה שהיא הפכה להיות הנציגת קבוצה שלהם, זה כאילו כמו הנשיכה של העכביש של פיטר פארקר, אוקיי? של פיטר. אוקיי? זה בעצם סוג של, אפשר להגיד, נשיכת עכביש, כאילו ה-level up. כן. אוקיי? זה מה שהפך אותה להיות, עלה אותה שלב, שזה מה שבעצם, כאילו, הראה שהיא באמת טובה יותר. אז כאילו, הקטע של השכחת טקסט, אוקיי? הוא אמיתי. הוא באמת קרה. אוקיי. אז, אוקיי. חוקים בלתי נשלטים. יש לא מעט קטעים שבהם תום הולנד ושאר השחקנים מתפרצים מצחוק באמצע הסצנה. שמעריך את הצילומים החוזרים, שמצריך צילומים חוזרים, לפעמים זה קורה בגלל טעות במשחק. וכאילו, הקטע הזה שבעצם הוא צחוקים מאוד, אני אומר לך בתור אחד שהוא כאילו לומד משחק, אוקיי? זה קטע מאוד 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 קשה. כאילו, זה כן, אוקיי, רגע, מה אתה אומר? זה קרה או לא קרה? קרה, נכון. כן. אבל בדברים מוזרים מלא. זה מאוד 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 צריך שזה יקרה, אוקיי? אם זה לא קורה לשחקן, אין לך רגש. זה אפילו אדם שמשחק בן אדם בלי רגש, הוא מתפוצץ מצחוק שהוא עושה ככה. כן. הוא מתפוצץ מצחוק. אז כאילו, זה מאוד קשה כאילו שאתה תתפוס את עצמך וזה, אז בעצם וזה קרה, אוקיי? רגע. רגע, עוד מעט, דקה, יש עוד קטע אחד קטן שאני רוצה. אוקיי. כמעט חשיפת סוד מרכזי קרה מלא פעמים, אני זוכר כמה פעמים הוא חשף שיהיו 3 ספיידרמנים, הוא חשף, הייתה כמעט, בראיון עם התוכנית חדשות שם, חוץ מזה, מה שאתה מדבר עליו עם הכמעט חשיפה,
היה לו דף כזה ממרוול, הוא קרא מה היה כתוב בדף הדף, ואז מאחור היה כתוב לא לקרוא לאף אחד, והוא קרא מה כתוב, ואז אחרי זה הוא הסתכל מאחור וראה שלא להגיד לאף אחד, וזה היה בלייב. לא, אבל מה היה בזה? מה הוא חשף? לא, כאילו, אני מדבר איתך על הסרט, שזה קרה בזמן סצנה. בזמן סצנה זה קרה? שכאילו הוא התבלבל, נגיד, אני סתם זורק No Way Home, אוקיי, בסרט של אין דרך הביתה. כן. הוא בעצם זה, הוא בעצם, הוא יכל להתבלבל בטקסט ולהגיד שורה של כמה שורות לפני. אבל אף אחד לא רואה את זה, אז הוא לא חשף לאף אחד. לא, אבל אני מדבר איתך על פשלה, פספוסים. קרה או לא קרה? מאחורי הקלעים. אני כאילו חושב שלא, כי זה נשמע לי מוזר, אבל רגיל זה קרה. כאילו בזה שהוא סתם חשף זה קרה. אז כן, זה לא קרה. אוקיי, בואו נעשה כפיים לפינה הזאת. יאללה, חברים. אוקיי. זה היה הפודקאסט. אז רגע, חכה. אבל נתחיל לסדר. אני רוצה לתת לך עוד דבר קטן, משחקון קטן. 5 אתה רוצה לשמור את זה לאחד הבא? 5 סבבים, לא. הפרק הזה מדובר פה על תום הולנד. כן, יש טווס פה. הוא על האקס, מה זה? הוא בורח הרבה. כן. אוקיי, אז אני קורא, אני אומר לך, אני עושה על 10 שמות של סרטים, אוקיי? אני אומר לך שמות של סרטים, ואתה צריך להגיד לי אם תום הולנד שיחק שם או לא. אוקיי. סבבה? אבל אני אומר לך מראש, זה לא עומד להיות קל. אוקיי. הבלתי אפשרי משנת 2012. תום הולנד שיחק שם? אימפסיבול. אני חושב שלא, כי תום הולנד הוא יחסית שחקן חדש, הוא כאילו בסביבות 2014, למרות שיש סיכוי, אבל אני חושב שלא. שלא? כן. אוקיי, נשמור את זה לאחר כך. כן, אני אקריא אחר כך. אוקיי. האביר האפל. כמה לי הסרט הזה? מאיזה שנה זה? כתוב לך? זה משנת 2008. לא, הוא לא חושב שהוא שיחק שם, הוא לא שיחק נראה לי באותו זמן. אוקיי. למרות שיש מצב, כן, אבל נראה לי שלא. נשמור, מה אתה אומר, כן או לא? לא. אוקיי, סבבה. לה לה לנד. מאיזה שנה? שנת 2016. נראה לי שכן, למה לא? אוקיי, נשמור את זה לאחר כך. אוקיי. כן. 7 דקות אחרי חצות, שנת 2016. אני גם חושב שהוא שיחק בזה. שיחק או לא? שיחק. אוקיי. עלייה לרגל, שנת 2017. כן. אגב, עלייה לרגל, היה עכשיו פסח. כן, אני חושב שכן. אוקיי. מרגלים לא רגילים, 2019. אני מכיר את הסרט, זה סרט מצויר. אבל אולי דיבב, לא יודע. הרב אדלר הגיע? נו. נראה לי שכן, לא יודע. אוקיי. זה סרט מצויר בעיקרון. סבבה. עכשיו בוא נקרא את מה שאני יודע. אוקיי. הבלתי אפשרי. אמרתי שלא. אמרת שלא. נו. הוא כן שיחק. אוקיי. 1-0 לך. אוקיי. האביר האפל, כן, הוא לא שיחק. אוקיי. לה לה לנד. אמרת שהוא שיחק. נכון. 2-1 לי. יפה. אוקיי, ואז אמרנו מרגלים לא רגילים, נכון? 7 דקות אחרי חצות. כן, אני אמרתי שהוא שיחק. הוא שיחק, כן. יפה, 2-2. עלייה לרגל. מרגלים לא רגילים. עלייה לרגל, מה אמרתי? באיזה שנה זה? שנת 2017. שהוא שיחק. כן, הוא כן. יפה, 3-2 לי. מרגלים לא רגילים, אמרת שהוא דובב, נכון? אמרתי שאולי הוא דובב, כי זה סרט מצויר. אז כן, הוא דובב. 4-2. אוקיי, אז חבריה. היה תענוג לדבר איתכם. אנחנו ניפגש בשבוע הבא. הפודקאסט, הפרק הזה, אנחנו מקליטים אותו ביום יום ראשון, הוא יעלה ביום רביעי. כן. אוקיי? וכל שבוע אנחנו נקליט ביום ראשון, והוא יעלה ביום רביעי, וכל שבוע הוא יעלה ברביעי. עכשיו, תהיו מעודכנים בערוץ של נראה הניסים ונפלאות. עכשיו, בשביל לבדוק כמה הגיעו לזה, אני מוכן לתת פרס, אוקיי? כל מי שיגיע עד לכאן, שיכתוב לי בוואטסאפ את המילה קולה, ואני אתן לו מנטוס. אז כן.
היה כיף. אסטה לואגו. ביי חבר'ה. נובים.